עמוד למד ח' אחרי הערה ארבעים ושש. אם כן, אנחנו לומדים על הגאולה. הרבה מאוד כתוב על הגאולה בתורה, בגמרא, בראשונים, באחרונים. הרמב״ם מלכות מלאכים חלק י"ב, הוא סיכם את הכל, וגם פה זה סיכום הכל, אבל סיכום יותר רחב, כלומר הבאת מקורות להוכחה, דחיית דעות לא נכונות, הבנה לא נכונות של המקורות. אמנם כל אותן הסתירות שחלו במהלכי תנועות משיחיות מסוימות, הנושא הוא כאמור כמה פעמים שאין קשר בין התורה והגאולה והמשיחיות. התורה היא שבעת רצון עם ארץ ישראל, בלי ארץ ישראל אפשר בגלות. המשיחיות היא מרד נגד זה. וטענה שכל התנועות המשיחיות המסולפות, כל הכבוד להם, הם מרדו נגד הגלות. כמובן זה לא נכון, התורה היא לא בעד הגלות, דיברנו באריכות. וגם התנועות המשיחיות האלה לא היו נגד התורה, אלא התבססו על התורה, אלא סילפו את התורה. אבל שום דבר לא מקרי, הכל שייך לסדר הנהגה אלוקית, ולכן גם התנועות המשיחיות האלה שייכות. כל מה שראינו בהערה 39, המשיח האמיתי המקווה והמובטח הוא בר נפלה בין הנפלים, הבא בלידתו והתגלותו אחרי כל הנפלים שקדמו לו, כל צורות הים השונות. משיחיות זו יש בה מחאה תמיד נגד עצם מציאות הגלות. כלומר המשיח הוא בין הנפלים, הוא נולד, מופיע מתוך הטעויות, מתוך הנפלים. אין אדם מגיטים עם ג', אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. למה נכשל בהם? אני לא יכול ללמוד ישירות שמברכים על מים שהכל, זה כן, זה לא צריך להיכשל. אבל יש דברים מאוד מסובכים ומורכבים שקשה להגדיר אותם. ולכן יש מה שנקרא אצל אנשי המדע ניסוי וטעייה. מנסה, טועה, מנסה. כמה צריך לישון? לא יותר מדי, לא פחות מדי. אבל כמה זה? טוב, אני אנסה 9 שעות. לא, אין צורך. 6, לא, אני עייף. 8, 7, 7:15. על ידי הערכות
עוקבות, אני מצליח להגדיר כמה אני צריך לישון. ואי אפשר לומר, תגדיר מיד, איך אני אגדיר מיד? אז יש דברים, אין אדום לדברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אותו דבר, אמנם כל אותן הסטיות שחלו, כמו שבתאי צבי, סטייה הכי מפורסמת, שחלו במהלכי תנועות משיחיות מסוימות, כי היו גם תנועות משיחיות בלי סטיות. מי למשל, ראינו, רבי עקיבא, רבי ספיר קדישר, רבי יוגבי גריידיס, רבי יוגבי אלקלעי, רבי יתן פרידלנדר. אבל יש גם תנועות משיחיות סוטות. ביחס לכמה עניינים וצדדים של יושר דרך התורה והמצוות וקדושת מטרתם. סטיות. סטיות לגבי מה? כמה עניינים. זה לא שהם הכריזו. שהם כופרים ופיגורזים יחס לתורה. לא. הם אמרו, אנחנו בעד התורה, אבל יש כמה עניינים שאפשר לשנות. ביחס לגם העניינים וצדדים של יושר דרך התורה. יקמו את התורה. תנו שזה תורה, אבל יקמו. במצוות. וקדושת מסירתן. מסירה, תורה שבעל פה. התורה שבעל פה, זה הפירוש הנכון של התורה שבכתב. אבל הם סתו. מקדושת המסירה. ולכן אמרו בשם התורה שבעל פה בכתב, לא מה שהתורה שבעל פה אומרת. גם תורה שבעל פה אומרת. סתו. סטייה שכתבתי עליה מאמר, מצווה שקשה לעשות, אתה בטור. כי מצטער מן הסוכה, בטור. זה הבלים. סוכה זה יוצא דופן. לא כתוב, מסתר מן הסוכה פטור, כי התורה לא רוצה להטריד אותנו. אלא תשבו, כי אין תדור, הסוכה זה הדירה שלך. ואם הדירה שלך אי אפשר לסבול, להגיע שם דולף, אתה עובר לדירה של שכן. אבל האמירה, מצווה שקשה לקיים, אתה פטור, זה הגדרה סימפטית. אז זה סילוף של שבתאים, של אפיקורסים, רפורמים, קונסרבטיביים, ליברליים. ידוע לנו. אף אין מוכיחות. משפט אחר. ארוך. הם הוכיחות מה? שהמשיחיות זה מתוך התורה. אבל הם סילפו. שאם כל ערכה של שלשת התנועות הללו, התנועות הללו, יש להם ערך. השלשלת, מה הערך? בתור פרקוסים קודמים. האישה היא מפרקסת. יש לה צירים. לא, שוקט. צירים, שוקט, צירים. זו, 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 זו. יולדת, מזל טוב. אז הפרקוסים, הם מבשרים את הלידה,
אלא משיח. חבלי משיח. אישה וחבליה. ותהליך משיחיותה הכללית של כנסת ישראל. במלוא קדושת חיוניותה. יש תהליך משיחי כללי של עם ישראל. עם ישראל הוא עם משיחי. הסברנו מה זה עם משיחי. המשיח זה מתחלק לשני חלקים. האם המשיח הוא בן אדם? או המשיח הוא תקופה? תשובה, שניהם. רמב"ם הלכות מלאכים י"א, המשיח, י"ב, המשיחיות. המשיח הוא בן אדם, הוא מלך. מלך מבית דוד, עוסק בתורה ומצוות, נלחם מלחמות השם, כופת כל עם ישראל ללך בו, לחזק ביתך, ראינו. זה האיש. אבל יש המשיחיות. מה זה המשיחיות? העמל של עם ישראל, העבודה המתמדת, לאורך כל הדורות, לעילויו של עולם, זה משיחיות. יכול להיות משיח בלי משיחיות. אנחנו לא צריכים לעשות כלום, לא להתאמץ, לא לעשות תשובה, לא לעמול, לא ישב את הארץ, ופתאום יבוא המלך אליך, לא, יפתור את הכל. כמובן. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל ממה שהוא הודיע לנו, כיבור ברמב"ם, הלכות מלכים, י"א י"ב, זה לא ככה. אלא זה יתחיל בצורה טבעית. אחר כך יהיו ניסי ניסים. הרב לא אומר בישראל תחילתו שהגאולה זה... ומה ב? ישראל בתחילתו. כן, ש... זה כ"ט שם. שהגאולה היא לא בבואו, זה לא שיום אחד כאילו יבוא משיח. זה מה שאמרתי לפני שנייה. אבל מה שיכול להיות שהמשיח יבוא ב... יכול להיות שהמשיח יבוא ב... יש שחושבים. יש חושבים. יבוא בום, ויפתור כל הבעיות. לא, הרמב"ם מתאר קימה קימה. אחרי הקימה קימה יוכל להיות ניסים. נתחיל, קימה קימה. זה משיח בלי משיחיות. יכול להיות משיחיות בלי משיח. כלומר, נשתפר, נתעלה בעמל אנושי. אם ככה, הקומוניזם הוא תנועה משיחית. משיחית שקר, כמובן. כי הקומוניזם אומר, יש פה אי שוויון, עוול, סבל, ואנחנו... ובסוף יהיה עולם של שוויון, של עושר, וזה א', ב', לנו יש המפתח לעשות את זה. טוב, המפתח שלהם נתקע בדלת. אבל זה תנועה משיחית. אז יש שלא מאמינים במשיח, אלא מאמינים בהתקדמות. בא מישהו שלח לי יוטיוב של 20 שניות, ראיינו פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שאלה אותה המראיינת, אתה מאמין במשיח שיבוא? אמר, אני מאמין במשיח שיבוא! הבנתם את התשובה. הוא לא בא אף פעם, הוא תמיד שיבוא, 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 שיבוא. זאת אומרת, זו ציפייה, אבל לא שבאמת יבוא משיח. אני מאמין במשיח שיבוא. הדגשה. לא נכון. הוא לא תמיד יהיה שיבוא. יהיה זמן שהוא בא. כמובן, אנחנו לא יודעים איך. אז הרעיון המשיחי הוא רעיון של עם ישראל. ומה עם הקומוניסטים? למדו מעם ישראל וכן הלאה. רק למדו, לא נכון.
במלוא קדושת חיוניותה. של מי? של המשיחיות. משיחיות חיונית, משיחיות קדושה, ולא סטיות. הרי הן לא הוכשרו והוכנו. מי זה הן? הסטיות. הסטיות הן לא מוכנות. הן לא מה שצריך להיות. הן לא הוכנו, לא הוכשרו, לא מתאימות, לא שייכות. והכנה של גמר צורה ראויה לכך. אמרנו, זה גישושים, ניסיונות. זה לא גמר הצורה מסודר, אמיתי, עליון. אם מבחינה אישית או ציבורית. מבחינה אישית או ציבורית. כלומר, הציבור לא מוכן. עם ישראל לא מוכן. לא מוכן. וגם האנשים לא מוכנים. הפרט לא מוכן. הכלל לא מוכן. אם מצב מצב היהדות, מצד עבודת השם שבירת המצוות, לא מוכנים. ומה עוד? או מצד מצב העולם בכללו. המצב העולמי הוא לא שייך להיות ולגלות משיח לישראל. משיח אנחנו עוד לא מוכנים. כמובן, עוד פעם, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מוכנים, לא מוכנים, כן, לא, כן, לא. אחד הוא חולה, הוא מת, הוא לא מת. נס. אבל אנחנו לא יכולים להשאיר את החולה ולומר נס. צריך לטפל. משיחיות זה כן. כל הזמן. מי שנחרב את המקדש, נולד המשיח. עבודת העילוי. משיח קדם לעולם, מהרגע הראשון, משיח. אבל המשיח עוד לא מוכנים לזה. יבוא מחר משיח. שלום. מתראיין ברדיו, אני המשיח. כן, כן, כן. ואני נפוליאון. לא מוכנים לזה. אז חלק ימינו, חלק לא ימינו. אני משיח ואני מקים במקום דמוקרטיה מלכות. כן, כן, כן. ואני כופה את עם ישראל לקיים תורה ומצוות. כן, כן, כן. שם, ממול, בית חולים פסיכיאטרי. זה לא יתקבל. לא מוכנים לזה. וצריך לקיים כל המצוות. כן, לקיים כל המצוות. תקיים אתה ואתן לנו לחיות ולנסוע בשבת. זה לא, כמו שאומרים, זה לא שייך, או ביידיש, לא שייך, זה לא שייך. אתה לא מבין. הרי הוא צריך להיות מלך, אז אתה צריך להקים מלוכה. להקים מלוכה, כן. מתי? בבחירות הבאות, כן. הוא ילחם מלחמות השם. כל המלחמות הוא ילחם, כן. בינתיים, שהשם עוזר לנו, מלחמת ההגנה הזאת, רוצה ללחם כל מלחמות השם. חיים כל מלחמות השם זה לחסל את כל האויבים מסביב. יש הרבה. לא, 500 מיליון. אפשר לגמור את זה בסדר אחרי הצהריים. אז הוא יחסל כל אויבי עם ישראל. פעם אחת ולתמיד. כולל איראן, כולל קטר וכן הלאה. כולל מצרים, כולל לבנון, כולל מה? כולל הכל. זה לא מוכנים לזה. צריך להיות ריאלי. אבל משיחיות כן. משיחיות זה עבודה מתמדת. אז כל המשיחים שבאו קודם, זה לא היה מוכן. הרמב״ם הבינו, הגדרות בשביל הרמב״ם.
יש שישה תנאים כדי להיות מוכן, שישה דברים, ועוד ארבעה. שישה זה חזקה, משיח חזקה, עשרה, משיח ודאי. שישה חזקה, מלך, בית דוד, לא מקיים מצוות, לא מתורה, כופה את עם מקיים מצוות, מלחמות השם. עוד ארבע תנאים, משיח ודאי, הצליח בכל אשר עשה, ניצח את כל האויבים, קיבץ כל הגלויות, בנה בית המקדש. אז הוא משיח ודאי. אמנם יש חתימה של מהרבנים, שהרבי מלובביץ' הוא משיח ודאי. אני לא מבין מה שהם אומרים. גם שהוא בחזקת משיח, אני יודע, קשה להבין. אז זה נאמר, חבר'ה, הגזמתם. אז יש משיחיסטים ויש אנטי משיחיסטים. אבל הסברה הרחבה אומרת שאנטי משיחיסטים הם גם סוברים שהרבי הוא המשיח. אלא שצריך לדבר על זה, כי זה יחיק מהתורה ורוצים לקרב לתורה. לא לדבר על זה. בכל הכתבים שלהם הם אומרים, אסור לומר את זה. הם לא אומרים שזה לא נכון. גם רב אחד עשה טקס, המלכת הרבי כמשיח. הרבי אמר, לא, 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 לא. כתבתי על זה מאמר ניתוחי ארוך. אפשר לקבל אותו. מן הסתם הוא גם מתפרסם. איך קוראים? דף השבוע. עוד בר השם ירושלים? איך? עוד בר השם ירושלים? איך? הדבר השם ראשונאי. ודאי יתפרסם באחד מהם. אם מי שרוצה יבקש מרמות חציון, מה? לא, איך נקרא המאמר של... של המשיחיות. ודאי יתפרסם שם. כל מאמר חדש הוא מכניס שם. זה לא... התנאים הם לא מתאימים של משיח. אבל הוא נביא. הוא ניבא הרבה דברים. יש רשימה מה הוא ניבא. מה הוא ניבא למשל? שאם נצא מגוש קטיף, אז יהיה לו טוב. גם הילד שלי בגן ניבא את זה. וזה לא צריך להיות נביא. אני מנבא שהיום יהיה חם, אלא אם כן יהיה קר. אני מנבא ששבוע הבא יקרה דבר שישנה כל חייך, אם תשים לב ולא תחמיץ. רוצים עוד נבואות כאלה? יש לי הרבה. אז משיח, כל אלה לא היו מוכנות, לא למשיחיות, לא לימות המשיח ולא משיח, לא לימות המשיח. כי מה זה לימות המשיח? בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, צבא, מלחמות, חיסול עזה, זה משיחיות. גם אז לא היו מוכנות, מוכנה. מה, שבתאי צבי הוא יקים מדינה? הוא יקים צבא? מה, מציאותי. משיח אין מה לדבר. אבל גם, גאולה, לא היינו מוכנים. כשה
גאולה שלמה. אבל גם היום זה לא גאולה שלמה. אבל היום פחות יש התחלת הגאולה. התחלת הגאולה. הקץ המגאולה של נתינת ארץ ישראל פירותיה בינף. כן, מי רצה לשאול? האם לפעמים נפגשים הרבה עם חבדניקים היום? האם, מה? האם נכון כאילו להגיד להם שזה לא דעת תורה? האם להגיד לחבדניקים שהם טועים? כן. אתה יכול להגיד להם, אם יש לך זמן פנוי ואתה אוהב לעצבן אנשים ללא צורך. תראה, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר אני המשמע. עכשיו, בתור נביא, אני מודיע לך, שאם תנסה לשכנע אותם שהם טועים, הם לא יישארו חייבים. ינסו לשכנע אותך שהם צודקים. לא, זה הם כבר צודקים, לכן לפעמים... זה הם עושים. יום אחד, יש לי אחיין, התחתן עם בחורה, ממשפחה חבדניקית. היא לא חבדניקית, היא למדה באולפנה רגיל הכל. אני בחתונה, סגרו עליי בפינה, ושעה שלמה הסבירו לי, שהרב יום השיח שעבר, אמרתי, לא התווכחתי, הייתי מתווכח לקר שעתיים שלוש, כן, כן, וגם הסבירו לי שתכף ומיד, תכף ומיד, זה שיחה לפני 20 שנה, לא יודע, תכף ומיד, תכף ומיד. סיפרתי לאח שלי, שזה הבת שלו, שהבן שלו, הוא אמר, יצאת בזול, אני שבת שלמה. אתה חושב שתצליח לשכנע אותה. זה לא... צריך תמיד לדעת מי אפשר לשכנע, מי אי אפשר לשכנע. איך אפשר לדעת? שואלים מגששים. זה לא יכול להיות שבחיית המתים או משהו, הרב יקום, ותמיד משיח פתאום. זה אחד מהתיאוריות של המשיחיסטים. יש אומרים, הוא לא מת, יש אומרים, הוא מת, ויקום לתחייה. הוא לא מת. אז איפה הוא? הוא הנשמה שלו. לא, לא. הגוף שלו נמצא. אפשר לראות? לא. חבוי. כמו אליהו הנביא, שלא מת, הוא חבוי. טוב. תיאוריה שנייה, הוא מת, אבל יקום לתחייה. לא עם תחיית המתים, תחיית המתים, כולם יקום לתחייה. הוא יקום לתחייה. כמובן, זה יסבן הרבה אנשים. כי הרעיון הזה שהמשיח מת ויקום לתחייה, זה יסוד גדול בנצרות. הם לא מכחישים שהוא מת, אבל הוא יקום לתחייה, הוא יחזור. אבל רבי יצחק אבא אברנאל אומר, זה יכול להיות שהמשיח ימות ויקום לתחייה. תסמוך עליהם. שהם כבר חרשו את הכל. וזה. שיהיו בריאים. אבל הם עושים גם הרבה מאוד דברים טובים. ברוך השם. הבעיה היא שהם לא תומכים, הם לא בעד מדינת ישראל, ולא בעד צבא הגנה לישראל, ולא בעד עלייה לארץ. זה הבעיה. אז יש בארץ משיחיסטים שעוברים, אבל לא בגלל זה לא לעלות לארץ. יום אחד הייתי במונטריאול, בשביל עלייה לארץ. אמרו לי, תראה, יש קבוצת זוגות צעירים, קבוצה דינמית, תמיד הולך יחד, צעיר, דינמי, שעולים לארץ. הם רוצים להתייעץ איתך. שמחתי מאוד. אחד אומר, אני רופא, אמצע פרנסה. טוב, באמת, יצאתי נלהב. אחרי שנה, הגעתי למונטריאול, תראה, יש קבוצה, זוגות צעירים, דינמיים, שמתכוננים לארץ, נפגשתי.
אותם אנשים. אמרתי, לא עליתם לארץ. תכננו. אבל בא איש אחד מניו יורק, עם בגד חרדי, ואמר לנו לא לעלות. למה? כי תכף הוא מיד במשיח. השיחה הזאת התקיימה לפני 30 שנה, כן? תכף הוא מיד במשיח. תכף הוא מיד. ממש תכף הוא מיד. אז יותר טוב לעלות איתו מאשר לעלות בזה. כיוון שהייתי מעוצבן, סיפרתי בדיחה. איש אחד, אישה אחת חוזרת הביתה מבית הכנסת בוכה. הוא אומר לה בעלה, למה את בוכה? My sweetheart. כי הרב אמר שהמשיח יבוא תכף ומיד. אז מה? עד שהצלחנו לקנות חנות ולשלם כל החובות, עד שהצלחנו לסדר עבודה לבת שלנו באוניברסיטה, עד שהצלחנו לקנות דירה לבן שלנו, כל זה ירד לטמיון. אמר לבעלה, אל תדאגי, הרבה צרות אימו על עם ישראל, והרבנים התפללו וביטלו אותם. עד כאן הבדיחה. הם הקשיבו, הם לא צחקו, ידעו שמה שאני אומר זה נכון. וגם כשיבוא משיח, יהיו כאלה שלא יעלו לארץ. איך אתה יודע? מניסיון. פעם בא משיח, וארבע חמישיות נשארו במצרים. נכון? לא, משה רבינו. ואלה שיצאו, אמרו, נתנרוש ונשאו במצרים. וגם אלה שיצאו אמרו, זכרנו את האבטיחים ואת הקישויים. הבנתם? זה לא קל לשכנע אנשים. גם אלה שראו את הניסים אז בישראל, שם היו קישויים ואבטיחים. חבל שלא בא לישיבה, לפעמים פה מבשלים קישויים. אבטיחים לא. כדאי, כדי שחבר'ה לא יחשבו. אנשים הקימו עיר שלמה באומן, עם כוללים בבתי מלון. הקיצור, יש אנשים שקשה לשכנע. בסדר? סבלנות. לאט לאט. כולם טובים. וכן, לא מוכנים. מה אתה רוצה? בזמן שבת אצלי, בעניין הארץ, שיבת ציון, איזה מיד נעבדת? שולטים פה טורקים, או לא יודע מי. שולטים על עזה. מכירים את השירים של הרב של עזה? כן? יא ריבון עולם, זה הרב של עזה, כן? אז תשאירו יא ריבון בכוונה. רב ישראל נג'רה, ועוד כמה זמירות. טוב. אם תשאירו יא ריבון, אז... לא יודע אז מה. שרתם שבח לקדוש ברוך הוא. התנועות הללו, כמו שהשתבשותן מתגלה בפגימת ממשיות של חיי היהדות, של תורה ומצוות, חיינו ואורך ימינו. זה שיבוש, כי הם שיבשו את התורה. שינו מצוות, ביטלו מצוות, יקמו מצוות, כל מה שהייתי דוגמה, דבר שקשה. זה. אותו דבר, כן, בוסריותן. הן בוסריות, זה סתם דברת.
לגבי התורה זה סילוף, לגבי המשיחיות זה בטלנות. זה דיבורים, משיח, משיח. אבל סיפרתי, איש אחד בא אל הביתה, אומר לי, אני המשיח. מה זה, ברוך תהיה. אז, אבל באתי שתסדר לי, שאתקבל בכנסת, להסביר להם שאני משיח. אמרתי, לי אין קשר בכנסת. אבל השכן שלי ממול, הרב בני אלון זל, הוא חבר כנסת, דבר איתו. בערב היו לי איסורי מצפון, ששלחתי לו מטורף. אמרתי, לא, לא. קיבלתי אותו באהבה. אמרתי לו, המשיח צריך לקבץ כל הגלויות. בבקשה, תקבץ כל הגלויות, ואני אנשיק לך את המגפיים. המשיח צריך לקבץ כל הגלויות. המשיח צריך לבנות את הארץ. כל התנועות האלה לא עשו כלום, רק דיברו. אומר, בוסריותן, באי התמלותן, ביחס למשיות יישוב, יישוב מקומנו הקבוע, מקום חיינו וימינו. הם לא בנו את הארץ, הם לא עשו כלום. למילו סעת הצירוף והמירוק של הגלות, לשילת בגלות אנחנו מתמרחים, נצחפים, סובלים. די חבר'ה, תפסיקו את הגלות. איך מפסיקים את הגלות? שיבת ציון, מדינה, צבא, עזה. והם לא עשו את זה. לשלילת שממת הארץ וחיוב בנייתה ותקומתה. הם לא בנו את הארץ, הם לא סילקו את השממה, הם לא הביאו תקומת האומה בארצה, הם לא עשו כלום, רק דיברו. כלומר, המשיחיות שלהם, א', היא מסולפת, היא מעקמת את התורה, ב', היא בוסרית, כי התנאים לא מוכנים, ומה שהם עשו זה דיבורים. דיבורים מסוכנים, כמובן. אני שומע אפילו ילדים. אני בכיתה י"ב, והמשיח יבוטח את מיד, אז אולי אני לא צריך ללמוד לבגרות. הרי הוא לא אוהב ללמוד לבגרות. עכשיו, כי המשיח יבוא ו... יום עצמאות, הלכתי פה ברחוב, רקדו. אחד, בהתלהבות, ריקודים, אומר, תגזור שהמשיח יבוא היום. אמרתי לו, למה? אמר שיהיה שלום. אמרתי לו, כשהמשיח יבוא, יתחילו המלחמות. מה שיש עד עכשיו זה רק חימום הקנה. אמר, אז תגזור שלא יבוא המשיח היום. ואתם יודעים מה קרה? לא בא המשיח היום. פה אתם רואים את הגדלות שלי. כי כדי לגזור שיבוא משיח, לפסוק. הרבי מלובביץ' אמר לרב אליהו, הרב שפירא והרב רות חיילר, שהם יוציאו פסק של הרבנות הראשית, שהמשיח צריך לבוא. זה כל אחד יכול. אבל שלא. מעשה בבן אדם. שביזה את הרבי. רבי אחד. כעס עליו נוחה. אמר, זה ביזיון, תמיד חכם. שכל השולחנות יהפכו לאריות, וכל הכיסאות כדמירים. אמרו, רבי, רבי, אהבת ישראל. נכון. טעיתי, תודה. שהשולחנות לא יהפכו לאריות, והכיסאות לא לנמירים. והיה נס. אף שולחן לא אף אריה ואף כיסא לנמר. זה נס יותר גדול. אז זה סוג הנס שאני עשיתי. ואחד עומד בחוץ, מעליב את האדמו"ר,
לא, האדמו"ר שומע. מישהו צועק, מעליב אותו, מבזה. אומר, תזרוק אותו החוצה. הרב, אי אפשר, למה? הוא בחוץ. אז תכניס אותו החוצה ותזרוק אותו. טוב, אם זה לא היה עצוב, אז היה מילתא דבדיחותא נחמד. טוב, פעם הבאה, אז אנחנו עמוד למד.